אז מה את שואלת? אם אתה אומר שאין תכלית לדברים, אז למה אתה מלמד? אתה משקר. זה מה שהיא שאלה. מה אכפת לך מה היא שאלה, שהיא תשאל? אני לא אמרתי שאין תכלית לדברים. שאמרת שאנשים לא רוצים להרגיש שהם כלום, הם צריכים לתת לזה איזושהי סיבה לקיום שלהם, מה אני כאן סתם? הם גם היו מעדיפים אפילו לחשוב שהם כלום. בוא אני אציל את העולם, בוא אני אלך ואהבת לרעך כמוך, בוא אני אתחיל לעזור לאנשים. אולי אלוהים בכלל רוצה שאני אתקרב אליו, אולי אני בכלל עוזר לאלוהים לגלות את מלכותו בעולם. אני לא סתם פה, אני אלוהים שלח אותי בשליחות, ולא סתם שטיח לעזור לשכן שלי, אני עוזר לאלוהים בכלל, אני עוזר לאלוהים לגלות שהוא מלך. כי אלוהים בלעדייך היה מסתדר, אז אני עכשיו אלוהים שלח אותי במשימת ספשייל, אני שלח אותך, תקשיב לך, תגיד לכולם שאני המלך, כי בלעדיך, איך אני, מה נעשה בלעדיך? כן, גם בזה השכל. נכון, נכון, נכון. ברוך, מה, אתה סתם פה? אין מצב. אוקיי, נו, אז מה השאלה? מה השאלה, מה השאלה? לא, פשוט מקודם עד השתמשת בפחות בהרגשה שלי, הייתה מין, שזה מין איזה סוג של פיצוי כזה, על התחושה שבעצם אולי אנחנו כלום, ואנחנו מכניסים לעצמנו כל מיני רעיונות כאלה, נכון. על מנת להרגיש איזושהי... אז מה השאלה? אז שאלתי יותר לגבי הרצון שלך, זאת אומרת, מה בעצם מניע אותך לעזור לאנשים? עכשיו אני אענה לך, האם אני אמרתי שאנחנו כלום? לא אמרתי את זה. אני לא אמרתי שאני כלום. אמרתי שבן אדם לא רוצה להרגיש שהוא כלום, ולכן הוא עושה 1, 2, 3. אבל מה האמת? האם הוא באמת כלום? מי אמר שהוא כלום? זה שאמרתי שהוא לא רוצה לחשוב את זה, אני לא אמרתי והאמת היא שהוא כלום. לא אמרתי את זה. זאת אומרת שהוא לא רוצה בעצם להתמודד עם המחשבה, וזה סוג של בריחה? תראי, אני לא אמרתי, האמת היא שהוא סתם חי, והוא לא רוצה לחשוב את זה, ולכן הוא משקר. לא אמרתי את זה. אמרתי, הוא לא רוצה לחשוב שהוא סתם חי, ולכן הוא משקר וממציא לעצמו סיבות. אבל האם אמרתי שהוא סתם חי? לא אמרתי שהוא סתם חי. אבל אמרת שזה שקר. לא, שהסיבות שהוא ממציא הם שקר. נכון, אולי הסיבות אחרות, אולי הסיבות אחרות, אבל זה עדיין לא אומר, אני לא אמרתי שהאמת היא שהוא סתם חי, לא אמרתי את זה, לא אמרתי את זה. אוקיי, אז בוא נראה. אני פעם אחת אמרתי, האמת היא שאין משמעות, האמת היא שאין סיבה, האמת היא שאתה סתם סובל, אף פעם לא אמרתי את זה, אף פעם, never ever. כי זה לא אמת, זה לא, כי לא יכול להיות שלקחתי צורה מוגדרת, אמרתי, זאת האמת, זה לא נכון. אבל הוא בעצם לא מסתכל במחשבה הזאת אנשים בורחים במחשבה, אנשים לא רוצים לבדוק מה קורה באזור של המחשבה הזאת. כל פעם שהם מתקרבים למחשבה הזאת, ישר בורחים. לא, אני כלום, לא, אני משהו. אוקיי, בורחים לאיזה. אבל לא בודקים מה באמת קורה שם בדף הזה. מה קורה? אני באמת סתם. אני לא סתם, אני חצי סתם, אני שלוש רבעי סתם, אני גם סתם. אז הם לא רוצים לבדוק את זה, אז הם בורחים לדברים. אבל אני לא אמרתי שזה רק סתם או רק כלום. לא אמרתי את זה. אז בעצם אתה יודע על אנשים, אם אנשים מנסים, אתה יודע שזאת מחשבה שקיימת אצל אנשים, אם אנשים הולכים ועושים כל מיני דברים כאלה. המחשבה הזאת היא מחשבה, היא ספק שקיים. בעצם היותך כלום. זאת אומרת, בעצם היותך חסר משמעות. בן אדם חי. הוא לא מחפש להיות משהו בהתחלה. ברגע שמתחיל להרגיש רע, גם השנה זה לא מדויק, ברגע שהוא מתחיל להרגיש רע, הוא אומר, מה, אני סתם סובל? אוקיי, עכשיו תתחיל להביא סיבות. אם הכל היה לו טוב, לא אומר למה אכפת לי למה אני חי, בלי סיבה. אבל שהוא גם סובל, אומר מה, אני בלי סיבה חי, חייב למצוא לסיבה. הוא היה מפחד לאבד את הטוב, גם בלי הסדר, הוא היה מפחד לאבד את הטוב, גם אם היה כל הזמן. את צודקת, לכן אמרתי שזה לא מדויק. מה את מנסה להבין? עכשיו בוא נעשה הפוך. בוא עכשיו אני אתן לך היפוך על היפוך. האמת היא שזה רק סתם. סתם לגמרי, אז מה השאלה? שמה מניע אותך? יפה, השאלה הזאת היא לא חכמה. אם אני חושב שזה סתם, ואני באמת מלא בחוויה שזה סתם, אז התשובה לשאלה הזאת היא גם תהיה סתם. גם השאלה סתמית וגם התשובה סתמית. זאת אומרת, אם אני אזדהה עם המחשבה שאומרת שהכל כלום והכל זה והכל זה והכל זה, נגיד שאני מזדהה רק איתה, אז מה השאלה למה אתה עושה? תשובה, כלום, נכון, דפוק, אני חולה במחלה או זה, את רואה, זה גורם לי לעשות למרות שזה סתם, ראית? וחייב שאת גם תחשבי גם את זה, כי
כי אם את לא מסוגלת לחשוב שאת כל מה שאת עושה זה סתם, אז את לא יכולה להזדהות עם הסתם. אי אפשר להסתכל על העולם אני נגיד לפעמים אומר, נגיד, סתם, דוגמה, נגיד שעוברת לי מחשבה בראש. לא נותן תשובה, אתה בורח. נגיד שעוברת, נכון, אני בורח. נגיד שעוברת לי מחשבה בראש, אתה מדבר עם רובוט. אומר עצמי, מה אני מדבר עם רובוט? אתה מדבר עם הקיר. אומר עצמי, נכון, אני מדבר עם רובוט, אבל גם אני רובוט. אז רובוט מדבר עם רובוט, אז אין שאלה. כאילו, אם אני עושה, אם אתה לא הולך עד הסוף, אם אתה אומר, הוא רובוט, אני בן אדם, מה אני מדבר איתו? אבל אם אתה עושה השוואה, הוא רובוט, אז גם אתה רובוט, אז מה השאלה? רובוט מדבר, כאילו, אין שאלה. אם הוא בן אדם, בן אדם אין שאלה. ואם הוא רובוט, רובוט אין שאלה. הבעיה, השאלה, אם הכל סתם, אין שאלה. אם לכל יש משמעות, אין שאלה. הבעיה, אתה אומר, לא, זה סתם, וזה משמעותי. אז למה אני מתאמץ למען משהו סתמי? אבל אם הכל סתם, אז מה השאלה? סתם. ומה האמת? סתם. שהכל גם, רק... יפה, יפה, קלטה. מה אתה הבנת? אני הבנתי שהכל זה סתם. זה מה שהבנת? הוא מתחיל. אתה צריך להגיע לחוויה שאתה גם תוכל להתייחס אל החיים כאילו זה סתם. בוא אני אגיד לך מה הבנתי. אני הבנתי שכל... אתה צריך להגיע למצב שמבחינתך אתה עובר ברחוב, אתה מבחינתך יכול סתם להתחיל עם בחורה, ואם היא מקללת אותך ומבזה אותך, אתה מרגיש כאילו זה סתם צלילים שעוברים לידך. הכל סתם. סתם דיברתי איתה, וסתם היא קיללה אותי, וזה בכלל לא אישי, בכלל לא רציתי ממנה שום דבר, אני סתם פניתי אליה, היא סתם לא רצתה. בסדר, כאילו כמו שני עלים שנפלו אחד על השני. הכל לא דרמטי. לא, אני רציתי והיא רצתה, ופירושים ומשמעויות. סתם קיללת אותו, וסתם באת אותו. וגם דרמטי. אבל אני כן רוצה שאני איתה בבית, שזה לא יהיה סתם. אז גם, לכן, גם וגם. גם וגם. מי ממתק? אתה. אתה. אבל אני יודע את זה. נכון. אם אני עושה את זה, אני יודע את זה. נכון. ואז בבית איתה. תבחר, מה אתה רוצה? אני מחליט שזה משמעותי. נכון. לא, אבל כדי... אני יודע שמשקיע את עצמי לסרט. אבל אתה שוב משכיח מעצמך. אתה גורם לעצמך, אתה יכול לשקר את עצמך ולגרום לעצמך לשכוח שאתה בחרת את זה. אבל אם שכחתי, אז אני כבר לא יכול לעשות את זה יותר. אתה יכול. אם אתה נכנס פנימה, יש משהו במנגנון שאתה גם משכיח מעצמך, גם יש תהליך שאתה גורם מעצמך להיזכר. כמו כלים שלובים, יש את הבסיס ויש את כל ה... אני בעצם נתתי לך תשובה לשאלה אחרת, אתה אלוהים, ואתה צמצם מצמצם את עצמך, אבל כדי שהצמצום יהיה אותנטי, אז אתה גורם לעצמך לשכוח שאתה מצמצם את עצמך, כי אז אתה לא תחווה את הצמצום, ובו זמנית אתה גם יכול לצאת מהצמצום החוצה במציאות תהליכים מסוימים. לא תשובה לשאלה, תשובה לכל השאלות. אתה אומר זה אפילו מומלץ, כאילו, לעבוד על המיומנות להפוך משהו משמעותי ולא משמעותי. אבל 100% אתה צריך להגיע למצב שאתה יכול להגיע לזה שכל דבר הוא משמעותי ב-100% ושום דבר לא משמעותי בכלל. איך עושים את זה? שואלים מה זה המילה משמעות, אז בסוף מגלים שהכל גם משמעותי והכל לא משמעותי, ואז אתה בוחר איך להסתכל. איך אתה בוחר איך להסתכל? בסוף גם בצורה משמעותית וגם בצורה לא משמעותית. הוא בסוף שואל, לא, ואיך אני אחליט? נכון? נכון. בסוף כולם מגיעים לאותו שאלה. אתה צריכה להאמין. או לשכוח. זה קורה, זה קורה. הנה, היא אמרה, זה קורה. איך זה קורה, אבל איך זה קורה. הוא רוצה לדעת מה לעשות, הוא לא רוצה לדעת איך זה קורה. חייב אליהם